ככה אומר הזוהר הקדוש ומביא הארי. אומר, כל הסעודות שאדם יעשה לעילוי נשמת, וכל מה שלא יעשה, לא משתווה לשיעור תורה אחד, שמשלים בו את מה שהיה חסר לנשמת מי שאהב. לצורך העניין, כן? יש פה מישהו שנפטר לו אבא או אמא, והאבא או אמא האלה היו חסרים באיזה מצווה. אתה יודע עם עצמך, אבא שלי לא שמר שבת. תביא מישהו, תארגן שיעור גדול, תביא רב שידבר על מעלת השבת, ושהוא ידבר על מעלת השבת ושמירת השבת, אם אחד יקבל שמירת שבת, זה השבת שאבא שלך או אמא שלך לא שמרו. ואז בזכות שאחד שמר, נתת למי שלא שמר את הזכות הזו. ואין זכות בעולם שמנקה את הנשמה יותר ממעלת זיכוי הרבים. כי אתה לא יכול להחזיר לאמא שלך בגדים, נעליים, גרביים, תחתונים, גופיות, ומטעמים, ואוכל, וסנדוויצ'ים שהייתה מכינה לך בבוקר. אתה לא יכול להחזיר לה את זה. אתה יכול לעשות את הקבר עם המצבה הכי מעודרת. זה לא מה שיעלה את הנשמה גבוהה יותר. כל הקברי צדיקים זה מצבות פשוטות. הם למעלה, בזכות תורה ומצוות. היום אמא לא כאן. אדם חכם צריך לחשוב חכם. השם יסד בחוכמה את הארץ. כשהקדוש ברוך הוא יסד את העולם וברא בו, הכל, זהב, נפט, גז, יהלומים, פירות, ירקות, כדי שכולנו נשתמש בהם. כדי שכולנו נהנה מהם. אתם פה היום בתור ילדים להורים. אם יש שנה אחת להורים שלכם היום שאתם יכולים להנג אותם, לקלח אותם, לשמח אותם, זה להשלים את מה שחסר להם. את המצוות שהם היו חסרים בהם, להשלים להם. כי רק בזה אפשר להעלות את הנשמה שלהם. על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים. אם מישהו פה רוצה לעשות טובה לנשמה של מישהו שהוא אוהב, תבדוק עם עצמך שאתה מכיר אותו, מה היה חסר לו. תביא מישהו שידבר על הנושא הזה. איך אומר הארי? ייתכן ולא הנחת תפילין בחייך, והעונש הזה גדול. אבל מה לעשות שאינך כבר כאן? כתוב הרי במתים חופשי. מתים לא יכולים לקיים מצוות. אומר לך, שם כך השארת את בניך, שישלימו את מצוותיך אשר לא עשית בחייך. תבין, אם עכשיו מישהו לא שמר על מצוות התפילין, לא קיים, לא הניח. שיעור אחד תורה שאדם עושה לעילוי נשמתו של זה שלא הניח, וארבע מקבלים על עצמם. הבן אדם שלא הניח תפילין כל בוקר קם עם ארבע תפילין על היד. למה? כי בזכותו, בזכות השיעור שעשו לעילוי נשמתו, יש עכשיו מישהו שיניח. כמה? ארבע. אז לא אחד הוא מניח למעלה, ארבע. קנית עכשיו תפילין לאיזה ילד שאין לו? לעילוי נשמת אבא שלי. אתה יודע שילד הזה אברך, ילד בן תורה, הוא מניח כל בוקר. עכשיו כל בוקר שהוא מניח, אבא שלך מניח את מה שהוא לא הניח שהיה כאן. כי הוא לא יכול לקנות לעצמו את המצווה, יש לו את הבן שלו, את החבר שלו, את השותף שלו, שישלים לו. זה מעלת זיכוי הרבים. גדולה היא מכל ספר תורה שתכניס. מי אמר שיקרו בספר תורה שתכניס? מי אמר כמה פעמים בשנה יוצאו את הספר תורה? מי לומד מהספר תורה? אף אחד. ממה לומדים לקיים את התורה? משיעורי תורה. לכן קשה להזמין שיעור תורה, כי יש בזה צררה גדול, כי זה המעלה הכי גדולה שיש לנשמה. להביא זמר על 4 דקות, 10,000 שקל, קל שלם. לעשות סעודה עם בלו לבל, באהבה, פותחים שולחן על העני. אחרי 5 דקות אתה בשירותים. אבל לארגן שיעור תורה קשה, יצרה לא רוצה לתת לנו. למה? כי זה המעלה הכי גבוהה שיש אצל הקדוש ברוך הוא. הלוואי שניקח מהשיעור הזה גם את הכיבוד הורים שעליו דיברנו. הנה עכשיו, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. אנחנו לא יודעים פה מי לא מכבד את ההורים או קצת הפחית בכבודם. אחרי השיעור הזה, אולי יהיה אחד שיכבד מאוד, אולי אחד שיכבד יותר, אולי שיכבד טיפה יותר, אולי שימשיך לכבד. אבל אחרי השיעור הזה, פחות רע ודאי נעשה. יותר טוב ודאי שנהיה. אבל לא נהיה יותר רעים. אלא אחרי שיעור תורה תמיד יוצאים יותר טובים. כי שיעור תורה יש לו מטרה אחת, אולי שתיים. סור מרע ועשה טוב.